שלום, לשון הרע לתועלת, תנאי חמישי. ראינו ארבע תנאים. תנאי ראשון, שהוא יודע את הדברים ממקור ראשון, לא שמועות. שתיים, שהשיפוט נכון, שאכן נעשה פה דבר רע. שלוש, שהוא ניסה להוכיח את הנידון, או שבטוח שלא יעזור. ארבע, שהוא מדייק בעובדות שהוא מביא, לא מדלג, לא מגזים. ועכשיו, כוונה טהורה. הרי אנחנו מדברים על לשון הרע לתועלת, צריך שכוונתו תהיה לתועלת. ולא כוונתו שהוא שונא, או שהוא נהנה להציק לשני, אלא שזה באמת לתועלת. כמובן אי אפשר להיות בטוח שזה יביא את התועלת, אבל יש סיכוי רב, על כל פנים, זו כוונתו. שלום.